יום חמישי הגיע, ואתם יודעים מה זה אומר? חדשות חיוביות. אז חמישי חיובי להראל ויזל, המנכ״ל ואחד מהבעלים של קבוצת פוקס. היום קבוצת פוקס פרסמה את הדוח הכספי לרבעון הראשון של 2020. והדוח הזה מראה שהקבוצה אומנם הפסידה בערך 16 מיליון שקלים, שזה מאוד מאוד לא נעים. אבל הנה הסיפור החיובי המדהים שמסתתר בתוך הדוח הזה. פוקס מעריכה שהיא הולכת לקבל מהמדינה מענק של בין 13 ל-18 מיליון שקלים. בונוס מהמדינה. מה זה הכסף הזה? זה הכסף ששר האוצר, ישראל כץ, החליט לחלק לעסקים כמענק להחזרת עובדים מהחל"ת. אז הנה, במקרה של קבוצת פוקס, שזו קבוצה עם אלפי עובדים, זה יוצא בין 13 ל-18 מיליון שקל. כסף. מי משלם המיסים? לקבוצת פוקס, שבאותה נשימה הודיעה שהיא תחלק לבעלים שלה, הראל ויזר ויתר המשקיעים, 50 מיליון שקל בדיבידנד. כן, זה כסף משנה שעברה, זה לא הכסף של הממשלה, אבל העיקרון הוא מה שקובע. אין לי טענות לויזל, הוא עושה את מה שטוב לו ולחברה. יש לי טענות לישראל כץ, שר האוצר. זו לא הדרך לחלק את הכסף הזה. אלה כספי משלם המיסים. יש עצמאים שעדיין לא קיבלו את הפעימות שהם מחכים להם מרשות המיסים. יש עסקים שנסגרים ולא מצליחים להתאושש. קבוצת פוקס צריכה לקבל 18 מיליון שקלים? למה? איך רן בליצר אמר, אנחנו צריכים לעבור מפטיש לפינצטה? אז גם בכלכלה אנחנו צריכים לעבור מפטיש לפינצטה. אלה כספי משלם המיסים, כל שקל קובע. עשו טובה. את הכסף הבא שאתם נותנים, תנו בצורה חכמה. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. ארגון הבריאות העולמי הזהיר היום שב-11 מדינות שפתחו את המשק, הנגיף חוזר ובגדול. מצד שני, אותו ארגון בריאות עולמי ציין את ישראל ברשימת המדינות שמצליחות להשתלט בחזרה על העלייה בתחלואה. אז לכו תדעו מה הערכות האלה שוות. בכל מקרה, לגמרי לא ברור אם אנחנו הולכים אחורה או קדימה. מנכ"ל משרד הבריאות הוטט היום שאולי יהיה צורך לסגור מחדש את אולמות האירועים למשל. אבל לא נראה שהממשלה מוכנה לקבל הליכה אחורה. היום בתוכנית נדבר בעיקר על שני מוקדים שנפגעים קשה מאוד מהמשבר הכלכלי. נצלול לעומק המשבר בחברה הבדואית, ציבור שלם שבדרך כלל זוכה לאפס תשומת לב ממשלתית או ציבורית, למעט בהקשרים שליליים. הפעם הנתונים מראים שזוהי אזעקת אמת בכל מה שנוגע לבדואים. נדבר גם עם מנכ״ל רשת מלונות דן, שבעוד שבוע יפתח מחדש את מלון קינג דיוויד בירושלים, וינסה לראשונה להנגיש את מלון היוקרה הזה לישראלים רגילים, במקום לשועי עולם. כי תיירים אין, והישראלים מעדיפים לבלות את הנופש שלהם באילת או בצפון הארץ. אבל רגע לפני שנצלול לכל אלה, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורצינו לוודא שלא פספסנו. שנייה לפני שהסקר הסרולוגי הענק של משרד הבריאות יוצא לדרך, זה שבמסגרתו ננסה לאמוד כמה ישראלים כבר חלו בקורונה מבלי שאנחנו יודעים, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה טוענת, זה עומד להיות סקר גרוע. לפי הסטטיסטיקן הראשי דני פפרמן, הוא מתריע כבר כמה שבועות שהסקר לא יהיה מייצג, ואולם משרד הבריאות לא מקשיב לו. זכרו זאת כשהתפרסמו הנתונים. אם אתם מתלבטים אם לקנות דירה או אולי בכלל למכור, הנה התחזית של בנק לאומי. ירידות מחירים בטווח הקצר, עלייה בטווח הארוך. הנימוק? כרגע כולם עברו לשבת על הגדר בגלל אבטלה גבוהה ובגלל אי-הוודאות ביחס לעתיד. אבל ברגע שהביקוש יחזור, גם עליות המחירים יחזרו, אומרים בבנק. משרד התקשורת הכריז כי ימנע מחברות התקשורת לגבות תעריפים שונים באזורי ביקוש ובאזורים אחרים בחבילות אינטרנט מבוסס סיבים. שזה נחמד, אבל זה פותר בעיה שמשרד התקשורת עצמו יצר. בינתיים, מאות אלפי משפחות ישראליות מחכות שמשרד התקשורת יפתור את הבעיות שלו מול בזק, יאפשר לה לחבר סיבים, וכך יעורר את התחרות. מגדל אייפל בפריז נפתח מחדש הבוקר, לראשונה מזה 3 חודשים בהם היה סגור, הזמן הארוך ביותר מאז מלחמת העולם השנייה. אם המבקרים ירצו להשקיף על העיר מלמעלה, הם יאלצו לעלות את כל 674 המדרגות במקום. המעליות לא פועלות בשביל לשמור על ריחוק חברתי. אחרי שהמצלמה הדיגיטלית הרגה את הפילים, הטלפון הסלולרי הורג את המצלמה הדיגיטלית. אולימפוס, אחד ממותגי המצלמות הוותיקים בעולם, מוכרת את עסקי המצלמות אחרי 84 שנים. לטענתה, שוק המצלמות הדיגיטליות כבר אינו רווחי. שוק המצלמות האישיות צנח דרמטית ב-84% בעשור האחרון, בשל התפתחות הסמארטפונים.
אנחנו פותחים עם התפשטות הנגיף בישראל ועם האפשרות על הטלת מגבלות קשות על העיר בת ים, לאחר שהתגלו שם למעלה מ-180 חולים פעילים. בוא נגיד שלום לכתבנו דניאל אלעזר, אתה רגע אחרי בעצם מסיבת העיתונאים של ראש העיר צביקה ברוט. מה המגבלות החדשות בעצם שהולכות להיות מוטלות על בת ים? כן, אז ככה, דובר הרבה על חוף הים, שמענו את צביקה ברוט רוצה שם להטיל סגר כללי, אז החליטו במתווה עם משרד הבריאות לצמצם מאוד את הנוכחות של אנשים בחוף הים, ככה שהנוכחות תיאסר בכל ימות השבוע בין השעות 10 בבוקר ל-5 אחר הצהריים. בשעות האלה אסור יהיה להגיע לחופים, כן אפשר יהיה בשעות שלפני ואחרי, כמובן גם תהיה התאמה מבחינת שירותי ההצלה. הגבלה נוספת היא לגבי ההתקהלות, לא תותר התקהלות של מעל 10 אנשים במרחב הציבורי, אבל שוב, זה לא יתפוס על אולמות האירועים, שם כן אפשר להיות 250 אנשים, אז גם בזה צריכים עוד לדייק את זה, כי זה שוב ייצור בלבול בציבור, איך בחוץ אפשר, באולמות אירועים אי אפשר. בנוסף, חלק ממוסדות החינוך בכיתות A ו-W כבר מראש הורשו, נאסר עליהם להגיע לבתי ספר, זה כבר עוד הגבלה משבוע שעבר, ובאמת מקווים שעם המגבלות האלו אולי יצליחו לצמצם קצת את התחלואה, שכמו שאמרת כבר עומדת על 180 חולים, 20 חולים נוספו רק ביממה האחרונה כאן בעיר. דניאל, אני רוצה להבין משהו. אני מניח שזה בא, ההגבלות האלה באות בגלל העלייה הגדולה שאנחנו רואים בימים האחרונים. אני רוצה להבין פרוצדורלית, מעכשיו כל ראש עיר שרוצה להטיל מגבלות, זה פשוט הוא מטיל את המגבלות, או שזה ראש העיר יחד עם לא יודע מה? ספר לי איך זה עובד. אז תראה, פה לצורך העניין בא צביקה ברוט למשרד הבריאות, אמר להם שהוא חושב לצורך העניין שבחוף הים זה נקודה מאוד מסוכנת. כמובן שהממשלה היא זו שבסופו של דבר צריכה לאשר את זה, ראש העיר לא יכול לקבל החלטה כזו על דעת עצמו, הוא כן יכול ליזום את המהלך הזה, כמו שראינו כמו כמה ראשי ערים שיוזמים מהלכים כאלה ואחרים, אבל בסוף הממשלה היא זו שצריכה לאשר את זה. כפי שאנחנו מבינים כאן בבת ים זה כנראה אושר, זה אפילו עוד הלילה, וההגבלות האלה ייכנסו לתוקף כבר מחר. גם באשדוד אגב יש הגבלות דומות, בתי כנסת ומספר בתי ספר שיסגרו כבר ממחר. דניאל כתבנו, תודה רבה בבת ים. תודה רבה. הערב במהדורת החדשות נביא את עיקרי הרפורמות הגדולות שמשרד האוצר מתכנן להביא בתקציב המדינה הקרוב. שנייה לפני שזה קורה, בואו נדבר שנייה על מה שאולי לא יהיה בכלל בתקציב הזה, ועל מתי בכלל יהיה תקציב. בואו נגיד ערב טוב ליאל קייזר, כתבתנו. ערב טוב שאול. אז מה אנחנו יודעים לקראת מה שהולך לבוא, ומתי בכלל? אז תראה, קודם כל נגיד שעד 20:00 אנחנו לא יכולים לומר מה כן הולך להיות בתקציב הזה, בגלל לבנות כאלה בין עיתונאים לפקידים, אז את זה נשאיר בצד. אבל אנחנו כן יכולים להגיד מה לפחות לפי מה שהוצג בינתיים אין בתקציב המתוכנן הזה, ומה שאין שם בינתיים זה גזרות. אנחנו רגילים תמיד לראות את תוכניות הסל של משרד האוצר. נגיד, לפני שהקורונה פרצה לחיינו, עוד לפני 3 מערכות בחירות, הגירעון בתקציב המדינה היה גבוה, או לפחות מה שנראה היה גבוה לשעתו, כמעט 4%, במשרד האוצר הכינו סל גדול של גזרות במטרה לצמצם את הגירעון. כלומר, להגדיל הכנסות מצד אחד, לצמצם הוצאות. ממש ככה, לא רואים עדיין את הגזרות האלה. כלומר, אנחנו מדברים על דברים כמו ביטול הפטור ממע"מ באילת, שבימים אלה היא עיר מוקת אבטלה לחלוטין, כשענף התיירות גוסס שם. לפחות לפי מה שהוצג הערב, זה לא נמצא, וזו באמת גזרה גנרית שמופיעה בדרך כלל באיומים של משרד האוצר. זה מדברים כאלה ששוכבים במגירות. סל שכל פעם מוציאים ואומרים אולי מישהו ייקח, אולי הממשלה תסכים הפעם לאשר, אולי זה יראה לפוליטיקאים משהו שהמצביעים יוכלו לסבול. אז אנחנו לא רואים גם אמירות על ביטול הפטור ממע"מ על פירות וירקות, דברים מהסוג הזה. ונגיד זה קוהרנטי עם דברים שלצורך העניין אמר נגיד בנק ישראל אמיר ירון, שאמר זו לא השעה להטיל גזרות על הציבור הישראלי, אנחנו בתקופה של מצוקה, בוא ניתן קודם כל למשק להמריא ואז נחשוב איך אנחנו מקטינים הוצאות, מגדילים הכנסות, בשורה התחתונה מעלים מיסים ומקצצים. מתי? שאלה נהדרת, שאול. נגיד, לפני שבוע שלחו בכירי משרד האוצר, גם ראש אגף התקציבים שאול מרידור, גם החשב הכללי רוני חזקיהו, מכתבים לראש הממשלה, לשר האוצר, והזהירו, אנחנו ממש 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 בדקה האחרונה כדי לעשות את תקציב שנת 2020, או בפועל משהו שארית שנת 2020, ולגבש תקציב ל-2021. הם המליצו לעשות שני תקציבים שונים, קודם לסגור את הפינה הזאת של 2020 עם הקורונה, בתקווה שלא יהיה גל שני, ואז להגיע ל-2021.
2021. זה לא קורה עדיין. השורה התחתונה היא שעם כל הכבוד לפקידים באוצר, כל העניין הזה נמצא כרגע בכלל בזירה הפוליטית, בין ראש הממשלה לבין ראש הממשלה החליפי. הם צריכים להסכים ביניהם. בוא נתחיל לקרוא לו הרזרבי. ראש ממשלה וראש ממשלה הרזרבי. ראש הממשלה וראש הממשלה הרזרבי שממתין במחסנית מוכן לפעולה. אז הם שניהם צריכים להסכים ביניהם. ההסכם הקואליציוני אומר תקציב דו-שנתי. הדיבור הוא שתקציב חד-שנתי יקל על ראש הממשלה שאינו הרזרבי לפרק את השותפות הזאת. הם צריכים להסכים ביניהם. יכול להיות שגם השיח הזה בין פקידי האוצר לבין העיתונאים הערב נועד להמשיך ולהפעיל לחץ כי המכתבים לא עבדו. מעניין. בינתיים עוד אין החלטה. תודה רבה ליאל קזר. תודה, שאו. גם היום אנחנו עם חלק נוסף בחברה הישראלית שזועק שהתייחסו אליו. אחרי האומנים ונהגי ההסעות הפרטיים, היום הזה הקטן של העובדות הסוציאליות. הפרטים בכתבה. יושב ראש איגוד העובדות הסוציאליות צודקת. אנחנו רוצים לפרוע את הצ'ק הזה במעשים, כמו שאמרתם, ולא רק בדיבורים. מאבק העובדות הסוציאליות כנראה באמת לא מעניין אף אחד. אבל אין לה סיבה להרגיש מקופחת. שום מגזר כרגע לא מעניין אף אחד. כולם במוד הישרדות. כדי להציל את השירותים החברתיים בישראל, אנחנו יוצאים לשביתה כללית. על רקע זינוק של 68% במספר מקרי הרווחה בשבועות האחרונים כתוצאה מהמשבר הכלכלי, העובדות הסוציאליות דורשות תוספת שכר ותוספת תקנים בשביל להתמודד עם העומס. אני מטפלת כרגע ב-100 תיקים. אז איך נראית תמונת העומס על העובדות הסוציאליות ומדוע לאף אחד לא אכפת? אולי זה בגלל שהיישובים במצב הקשה ביותר הם היישובים הבדואים בדרום הארץ. שיאנית העומס היא המחלקה לשירותים חברתיים ביישוב תל שבע, שבה יש עובדת אחת על 758 מטופלים. ברהט ישנם 700 מטופלים לכל עובדת. ביישוב החרדי רכסים ישנם 544 מטופלים לכל עובדת סוציאלית. בביתר עילית 375. אני החלטתי להפסיק להשתמש במילה משאבים, היא התחילה להרגיש לי מחובפת מדי. אנחנו דורשות כסף! החודשים הקרובים הם חודשים קריטיים למערכת הרווחה הישראלית. אם דמי האבטלה ייגמרו למאות אלפי מובטלים, ובאותה עת כל תשלומי המשכנתא שנדחו יתחילו לחזור, המצב הכלכלי של הרבה מאוד משפחות בישראל עלול להחמיר. ואם זה אכן יקרה, הם יצטרכו מערכת רווחה מעולה שתתמוך בהם. העובדות הסוציאליות הן לב ליבה של המערכת הזו. לא סתם העובדות הסוציאליות זועקות. המשבר הכלכלי פוגע בכולם, אבל בשכבות החלשות הוא פוגע יותר. בישראל, כשאנחנו אומרים שכבות חלשות, זה קצת מילים מכובסות. חלק גדול מהעניים בישראל מגיעים משתי אוכלוסיות, החברה הערבית והחברה החרדית. ובתוך החברה הערבית, החברה הבדואית פגיעה במיוחד. בואו נדבר על זה רגע. יותר משני שלישים הצעירים הבדואים עד גיל 34 מבקשים אבטלה. כך עולה מנתוני שירות התעסוקה שפורסמו בסוף מאי. האחוז של דורשי אבטלה שמקבלים הבטחת הכנסה, שזו הקצבה שהביטוח הלאומי מחלק באמת לעניים שבעניים, עומד על 12%, שזה המון. זה יותר מפי שלושה מהחלק היחסי שלהם באוכלוסייה. המקצועות שמהם מגיעים המובטלים שונים מאוד מהחברה היהודית. רבע מהמובטלים הבדואים מגיעים מתחומי הניקיון והתחזוקה הכללית, בניגוד לחברה היהודית ששם מובטלים מגיעים מתחומי המסחר והשירותים. בקיצור, עולם אחר ממה שאנחנו מכירים בחברה היהודית. וזה לא נגמר כאן. זוכרים כשכולנו היינו בלמידה מרחוק והתלוננו שזה קשה? לפחות היה לנו על מה להתלונן. לפי מיפוי של עמותת עדאלה, ישנו חוסר ב-50,000 עד 60,000 מחשבים בחברה הבדואית בשביל שבאמת אפשר יהיה ללמד מרחוק. אבל לא הכל שחור. ממש השבוע, עיתון כלכליסט פרסם שמשרד הפנים, בשיתוף מפעל הפיס, ישקיעו 16 מיליון שקלים בפריסה של רשתות וי-פיי בכמה כפרים בדואים בדרום. אולי אם יהיה וי-פיי, מישהו יביא מחשבים איפשהו. בקיצור, החברה הבדואית גם ככה סובלת משיעורי עוני גבוהים ומקושי להשתלב בחברה הכללית. יש ניסיונות ממשלתיים לקרב אותה לחברה, אבל הם סובלים מקשיים רבים. המשבר הנוכחי הוא הזדמנות לסגור חלק מהפערים האלה. לקנות עשרות אלפי מחשבים למשל לילדים בדואים ולקרב אותם למאה ה-21.
בניגוד לקבוצות אחרות באוכלוסייה, הבדואים לא נהנים מכוח פוליטי אפקטיבי. דרוש פה הרבה מאוד רצון מצד הממשלה שלנו בשביל שזה באמת יקרה. ובשביל להעמיק עוד במשבר הכלכלי שחובה החברה הבדואית, נגיד עכשיו שלום לפרופסור עליאן אל-קרינאווי, אוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני מקווה שאמרתי את שם המשפחה נכון. החברה הבדואית, החברה הבדואית בישראל גם ככה מתמודדת עם הרבה מאוד קשיים. באה הקורונה וכאילו הוסיפה עוד קומה כזו של קשיים, אבל בוא נלך על הצד האופטימי. איך אנחנו יוצאים מפה? איך אנחנו מנצלים את המשבר הזה להזדמנות לשינוי? אין ספק שתמיד אנחנו אומרים, גם בפסיכולוגיה, בכל משבר יש הזדמנות. אבל אני חושב שבאמת קודם כל לפני ההזדמנות, החברה הבדואית היא בעצם מוגדרת הכי ענייה במדינת ישראל. אכן אנחנו מדברים על חברה שהיא יחסית צעירה, למעלה מ-60% הם מתחת לגיל 19. יש תמיד, אני אומר כאן, יש כאן מה שנקרא פוטנציאל, אבל יש גם סיכון. והשאלה היא בעצם עד כמה מערכות החינוך, התמיכה של הממסד יכולים ליצור מקומות עבודה ולאפשר לצעירים הבדואים שהם הרוב המכריע של החברה הבדואית שמונה כ-30% מתושבי הנגב, הזדמנות להשתלב בחברה הישראלית ולהשתלב בשירות בתעסוקה. תראה, אני אגיד את האמת, המציאות היא לא כל כך טובה, כפי שאתה חושב שאני אדבר רק על הצד החיובי. ברור, תמיד אני אופטימי ואני מסתכל על הצד החיובי. יחד עם זה אנחנו מדברים באמת על חברה שהיא נמצאת מודרת חברתית כלכלית. אנחנו מדברים בעצם, לפני שנגיע עוד לנושא של ההשפעה של הקורונה, אנחנו מדברים על חברה שאחוז התעסוקה הוא לא גבוה, אחוז אנשים המועסקים הוא לא גבוה, ואנשים שהוכשרו כדי להשתלב בעבודה הוא לא גבוה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אוכלוסייה שברובה נמצאת בוא נאמר במסגרות של עבודה מזדמנות, אנשים שאין להם מקצוע, שבמילא הם גם מרוויחים מעט בהשוואה לממוצע הישראלי, אז במילא הם נמצאים שם. עכשיו תוסיף לזה את הקורונה, אז אנחנו נמצאים כבר במקום. בדיוק, אז אנחנו רואים שהנתונים הם קשים, אבל בכל זאת נניח שראש הממשלה היה בא אליך ואומר, תשמע, תן לי שני דברים שאני צריך לעשות, הכי דחופים, למצוא עכשיו מקומות עבודה זה קשה בכל הארץ. מה אנחנו כן יכולים לעשות בשביל לבנות את זה למקום יותר טוב? אני רוצה בעצם, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להשקיע בחינוך, להשקיע במערכת החינוך כדי להכשיר את דור העתיד, שהם גם חלק מהחוסן הלאומי של מדינת ישראל, כדי להתמודד עם היהודי הממוצע בבאר שבע, באופקים, במקומות כאלה. מערכת החינוך היא לא כל כך חזקה במילים. נכון שבאמת, ואני לא מתכחש לזה, שבשנים האחרונות השקע הרבה מאוד כסף, יחד עם זה בלי תוכניות אסטרטגיות. אנחנו רואים את הפערים בבגרויות, אנחנו רואים את הפערים בפסיכומטרי, אנחנו רואים בעצם את תחנת התלמידים. אבל הממשלה דווקא שמה על השולחן. הנשירה. הממשלה שמה על השולחן תוכנית אסטרטגית לחמש שנים. כן, תוכנית החומש, בינתיים אנחנו לא רואים תוצאות, ובינתיים אנחנו רואים שגם אלה שמסיימים הם לא מתמודדים עם הסטודנט הממוצע כדי להתקבל לתחומים שירוויחו 30 או 40 או 20 אלף שקל. אנחנו רואים שרוב האוכלוסייה הבדואית פונה לנושא, עם כל הכבוד ואני מעריך את זה ואני זאת לא ביקורת, לתחומים שהם מרוויחים פחות, שההכנסה ממילא יוצרת פערים. יותר מזה, אנחנו מדברים גם על חברה שאחוז אנשים המועסקים שנמצאות בעבודה הוא נמוך מאוד. אז אנחנו מדברים בעצם על משפחות שהמפרנס הוא יחיד. תוסיף לזה כרגע את הקורונה, שהמפרנס היחיד שכבר לא נמצא במסגרת העבודה, אז אנחנו בעצם מוצאים מה שנקרא עוני. האם אנחנו רוצים לטפח את תרבות העוני? האם אנחנו רוצים להשקיע? לכן אני חושב שהצעד הראשון שכן צריך לסייע למשפחות האלה, צריך למצוא מקומות עבודה. אני אתן דוגמה שהיא באמת גם חיובית. כן, בקצרה בבקשה לסיום. בזמנו, בקצרה, בזמנו ראש העיר רהט עליאן אל-קרינאווי הצליח בשיתוף פעולה עם בני שמעון ולהבים להקים מה שנקרא אזור תעשייה משותף, והקימו את סודה סטרים. כן. היום יש לא מעט מועסקים מרהט בסודה סטרים. סוג כזה של תעסוקה, סוג כזה של מקומות תעסוקה חשוב לבדואים, אבל לא פחות גם הנושא של ההכשרה ולהשקיע מסיבית במערכת החינוך.
ברור. פרופסור, שאלה אחת לסיום. המצב הוא קשה, אני לגמרי מסכים את זה, מסכים איתך, וגם לי קשה להתעודד, ובכל זאת, בשביל שלא נסיים בנימה מאוד מאוד פסימית, מה נקודת האור מבחינתך? מה אתה מסתכל בימים אלה ואתה אומר, הנה, זו התקווה שלי מפה, אני חושב שיכול לצמוח משהו טוב. אולי יצמח משהו, אור, נקודת האור שאני כן מסתכל עליה, זה שבאמת אולי, את יודע מה, שהממסד, שמדינת ישראל תגיע למסקנה שהחברה הערבית היא חלק מהחוסן הלאומי הכלכלי של מדינת ישראל, כן. וצריך להשקיע בזה. מכל משבר יש הזדמנות, וזאת ההזדמנות אולי לחשוב מחדש, לחשב מחדש מסלול, ולהתחיל כן. להשקיע בחברה הבדואית בנגב, כן. כמו שגם בחברה הערבית בישראל, תקרא. כי אלה חלק בהחלט בוא. מהחוסן הלאומי של מדינת ישראל. פרופסור עליאן קרנאווי מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, תודה רבה שהצטרפת אלינו ערב. תודה רבה לכם, תודה רבה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נעסוק בהתאוששות של ענף התיירות בישראל, או ליתר דיוק, התאוששות שמתרחשת רק באילת ובמקומות האירוח בצפון הארץ, כי בירושלים הסיפור אחר לחלוטין. מיד יהיה איתנו מנכ"ל רשת מלונות דן, שבשבוע הבא פותחת מחדש את מלון קינג דיוויד, מקווה שהישראלים יבואו במקום התיירים מחול. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ואני נמצא כאן עם אמן הוואטסה, יוני. ספר לנו, יוני, מה כבר ידוע לנו על הגל החדש? ידוע הרבה מאוד. בעיקר ידוע שהוא חדש ושהוא גל. ואלה כל הפרטים? לא, כל הפרטים הערב מיד אחרי החדשות. אם כן, זהו זה, הערב מיד אחרי החדשות. תום אהרון חוזר בעונה שלישית. תוכנית סטירה בתאגיד היא בסך הכל הדרך של הממסד להברר את הביקורת כלפיו באופן מבוקר, ואני רק כלי במשחק הזה. פעם בשבוע עם תום אהרון, העונה החדשה, הערב 10:20, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שלום לבותיי ואותיי, מי שעוד לא עודכן במכשיר הפקסימיליה, חוק חדש נגד הטרדות מיניות. החל ממחר יוכלו אלפי נשים פתייניות בישראל להגיע למקום העבודה שלהן בבגדים פתייניים, והגברים לא יוכלו לעשות עם זה כלום. פליק בטוסיק, מותר? אסור. ולמה שאנשים ילכו לעבודה? זה ימוטט את המשק. היהודים באים, מחר, 9:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. I need your help. You think I would miss out on meeting the mysterious Shahira? He's going to get pretty wild. Do we have a deal? She's irresponsible. You have to take her out of there tonight. טהרן, פרק כפול, שני 9:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. משחקי הכיס בחסות. אחרי שתשנו עליו, תבינו הכל. מזרן הולנדיה טמפור, like no other. חדש, מגנום דאבל דבש קדים, מגנום להתמסר לטענון. ועכשיו בואו נצלול רגע עמוק עמוק לתוך נתוני התיירות בשביל להבין מה תמונת המצב בלב אחד מענפי הנשק שנפגעו יותר מכל הענפים האחרים. בשנים רגילות ענף התיירות מגלגל בערך 30 מיליארד שקל בשנה, שהם כ2.5% מהתוצר. אבל 2020 היא הכל חוץ משנה רגילה. במרץ, כשהמשק נכנס לסגר, ענף התיירות נכנס כמעט לדום לב. הנה, תראו, זה מה שקרה לגיוצים של הישראלים בכרטיסי אשראי לפי ענפים. הקו הכי תחתון הוא ענף התיירות. ואתם רואים שכבר לקראת סוף פברואר הוא מתחיל לרדת. ואז יורד נמוך יותר מכל הענפים האחרים. וגם היום, הרבה אחרי שכל ההקלות התחילו, הענף הזה עדיין מתחת לכל הענפים האחרים. זה קרה שבין היתר בגלל שזרם התיירים מחול פשוט נעצר בבת אחת. תראו, הגרפים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מראים את זה היטב. הקו הזה הוא כמה תיירים נכנסו לישראל בחודשים ינואר עד מאי בשנת 2019. והקו הזה, שנראה כמו דום לב,
הוא אותו הדבר בשנת 2020. פשוט אין תיירים, והענף כמעט מת. אבל בגלל שהישראלים תקועים בישראל ולא יכולים לטוס לשום מקום, הם מחפשים לנפוש בארץ. ואומנם, חלק מענף המלונות והאירוח, צימרים וכו', התאושש קצת מתחילת הסגר. אבל לא כל המקומות התאוששו אותו הדבר. בואו נצלול עכשיו עוד יותר עמוק לתוך הנתונים שהעבירה לנו חברת שווה, החברה שמנהלת את הגיוצים בחפיסי אשראי של הישראלים. אילת, למשל, מתאוששת לא רע. אם בחודש מרץ ההוצאה על מלונות בעיר בחרטיסי אשראי הייתה 35 מיליון שקלים, באפריל היא קרסה לגמרי, אבל כבר במאי התאוששה וביוני כבר הגיעה ל-54 מיליון שקלים. גם בים המלח רואים התאוששות נעה. הנתונים של שווה מראים התאוששות יפה גם באירוח הקיבוצי בצפון וגם במצפה רמון וגם במלונות הבוטיק מסביב לירושלים. בעיר הבירה עצמה לעומת זאת המצב שונה לגמרי, על גבול הקטסטרופה. התיירים נעלמו והישראלים לא באים כל כך במקומה. תראו, 26 מיליון שקל במרץ, ואז קריסה מוחלטת, ועכשיו ביוני, כשהעסק אמור להיות יחסית פתוח, רק 9 מיליון שקלים. גם בתל אביב העסק לא מזהיר, אם כי הרבה יותר טוב מאשר בירושלים. בחודש יוני ההוצאה בעיר על מלונות כבר עמדה על 2/3 לעומת חודש מרץ. החודשים הקרובים, חודשי הקיץ, יהיו קריטיים עבור תעשיית המלונאות והתיירות הישראלית. אם דווקא כשהיא מתאוששת, התחלואה תעלה ולא תעצור, זו עלולה להיות מכה אנושה לענף הזה, שכבר עכשיו נמצא בנקודה קשה ביותר. על המשבר העמוק בענף המלונאות והתיירות בישראל ובירושלים בפרט, אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם רונן ניסנבאום, מנכ"ל רשת מלונות דן. שלום רונן. שלום, שלום. בוא נדבר קודם על ירושלים. אם אני לא טועה, בירושלים אתם מפעילים את מלון קינג דיוויד ופתחתם אותו לאחרונה, והייתי שמח להבין מי מגיע בעצם עכשיו למלון ומה ירושלים יכולה להציע כשהיא בנויה בעיקר על תיירות חוץ. דבר ראשון, עוד לא פתחנו את המלך דוד, את הקינג דיוויד, אנחנו פותחים אותו יום חמישי הבא, השני ליולי. ופתחנו אותו לא בגלל שיש עדיין תיירות פנים, כמובן, תיירות חוץ, כמובן שעדיין אנשים לא מגיעים ארצה, אסור להם להיכנס, אז אנחנו פותחים אותו לשוק הישראלי. האם עד היום השוק הישראלי באמת לא הכיר את המלך דוד? זה היה יותר לשואי עולם, לשרים ולנשיאים וראשי ממשלות. אנחנו החלטנו שאנחנו פותחים את המלון ובאמת נותנים הזדמנות לקהל הישראלי לחוות את השהות במלך דוד ועם תוכן שמאוד מתאים לאנשים שירגישו את ירושלים. ואגב, עשיתם משהו עם המחירים? כי המלך דוד זה לא בדיוק מלון שלושה כוכבים דיסקאונט למשפחה עם שני ילדים. זה נכון, זה לא, זה מלון שנחשב בין הטובים אם לא הטוב ביותר במזרח התיכון, והמחירים הם לא מחירים של הזולים ביותר, אבל אם אתה משווה את זה למלונות ברמה של המלך דוד, אם זה בפריז, בלונדון, בניו יורק, אתה תראה שבעצם המחירים הם יחסית על אותו רמה, וכמובן בתקופה הזאת, בגלל הקושי הפיננסי שכולנו חווים כרגע, אנחנו הורדנו את המחירים שהם יהיו יותר נגישים לקהל הישראלי, אבל גם מילאנו את הימים עם כל מיני, עם תוכן של גם ארכיאולוגי וגם תוכן של אוכל, סופי שבוע, קולינרים עם שפים, שבאמת אנשים יגיעו לירושלים ויחוו את החוויה הירושלמית. אז בוא נדבר שנייה על החוויה הירושלמית בתור מי שגר כרגע בירושלים. ירושלים לא מציעה חיי לילה סוערים כמו תל אביב, היא לא מציעה חוויות קולינריות בשבת כמו שציינת, יש מעט מאוד מסעדות פתוחות. מעבר לקינג דיוויד שהוא דבר בפני עצמו, מה יתר המלונות בירושלים יכולים להציע? מה העיר יכולה בעצם להציע לתייר הפנים, לישראלי, שבדרך כלל לא פוקד את המלונות בירושלים? זה נכון. אם אתה מדבר על הסופי שבוע, כמובן שזה קצת יותר שקט, שקט בירושלים, ולכן גם חלק מהחבילות שאנחנו מכינים הם אמצעי שבוע. כדי לתת את האפשרות לחוות את ירושלים שהעיר שוקקת ומלאה ומלאה בפעילות. אבל גם בסופי שבוע, אל תשכח שבמלך דוד יש לנו דשא מדהים וגינה יפהפייה וגם בריכת שחייה מדהימה ונוף מדהים
העיר העתיקה. אז אני חושב שגם לחוות את המלון עצמו ולשהות במלון ולאכול מהקולינריה המדהימה של המלך דוד, אבל גם כל מיני דברים שאנחנו מכינים, אם זה טיול ארכיאולוגי בירושלים, אם זה ללכת ולראות יקב יין, כן. ולהבין בשוק מחנה יהודה ולעשות סיבוב כדי באמת לטעום את ירושלים, גם את המלך דוד, אבל גם מה שהעיר יכולה לתת, אם זה בסופי שבוע ואם זה באמצע שבוע. רונן, יש לי שאלה, עם יד על הלב, אם אילולא הייתם משמשים את פיקוד העורף בתקופה של הבידוד במלוניות, הרשת שלך, בין היתר גם בירושלים, באיזה מצב הייתם היום מבחינה פיננסית? פחות טוב. אין ספק שהיינו במצב פחות טוב. אני רואה את זה בכמה מתווים. המתווה הראשון זה שבאמת נרתמנו למשימה הלאומית, והיינו הראשונים שפתחנו את המלונות שלנו גם בתל אביב וגם בירושלים. דבר ראשון עבור הנשאים, אבל כבר חודש וחצי, כמעט חודשיים, רק למבודדים, כן. אנשים בריאים שמגיעים לבידוד של 14 יום. כן. ואין ספק שזה לא שהמלונות האלה הרוויחו הרבה, אבל הצלחנו להשאיר עוד 100 משפחות בכל אחד מהמלונות האלה בעבודה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. כן, אנחנו הצלחנו להוריד את כל הנשאים האלה או הנשאים שזה התחיל ולהוציא אותם מבתי חולים ולהשאיר את המיטות הפתוחות בשביל אלה שבאמת זקוקים להם. כן. ואני חושב שאנחנו כמלונות דן כמותג, זה היה חשוב לנו שאנחנו נירתם למשימה ונעזור לעבור את התקופה הזאת. זה לא מה שמציל את חברת מלונות כן, דן. כן. אם בכלל אנחנו מצליחים להגיע למין איזון במלונות האלה, ואנחנו היינו במצב אולי קצת פחות טוב בלי המלונות האלה, אבל יש פה דברים יותר גדולים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם. ברור, עליה. אז בדיוק בהשאר הזה, שאלה אחרונה ובקצרה בבקשה, אנחנו רואים את אילת מתמלאת, אבל זה כנראה רק לחודשי הקיץ, כשאנחנו נעבור את הקיץ, האם אתה חושש שיהיו אזורים גיאוגרפיים בישראל ומלונות שפשוט לא ישרדו את זה? אני חושש שבאמת יהיו מלונות שלא ישרדו את התקופה הזאת. אלה שיותר נשענים על התיירות הנכנסת, יהיה הרבה יותר קשה לשרוד את התקופה הזאת. אין ספק שמלונות קטנים יותר, בודדים, שלא חלק מרשת, אין ספק שלהם יהיה הרבה יותר קשה לעבור את התקופה, ככל שהיא מתארכת, וככל שאנחנו רואים שהמצב לא ברור, ככל שיהיה יותר תחלואה, וככל שיהיה יותר סגירות, יהיה לנו יותר קשה. אבל אני מאמין שגם מה שאנחנו רואים עכשיו לקיץ, שזה נהירה, הרי יש פחות חדרים פתוחים, פחות מלונות פתוחים, אז הביקוש בא להיצע הרבה פחות, הרבה פחות, ולכן המלונות חווים תקופה טובה יחסית למה שחשבנו בהתחלה. אבל אני לא חושב שזה רק יהיה הקיץ, אני חושב שזה יימשך לתוך ספטמבר, לתוך החגים של אוקטובר, ספטמבר ואוקטובר, ואני רואה שהתיירות פנים באמת תבוא לעזור למלונות שכן יפתחו, לעבור את יתר שנת 2020. בואו נקווה שזה יעשה משהו. מנכ״ל רשת מלונות דן, רונן ניסנבוים, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה לך. אגב, בדקנו בשבילכם את המחירים, ואם תרצו להזמין חדר זוגי בקינג דיוויד בסוף השבוע הבא של הפתיחה, חדר זוגי די פשוט יעלה לכם רק 3,583 שקלים. בקטנה. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. תיבת המייל שלנו פתוחה לסיפורים שלכם. תודה רבה למי שכבר שלחו סיפורים, אנחנו עובדים על חלק מהם, נשדר אותם בהמשך. שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים ושקט, ניפגש שוב באותה שעה ביום ראשון.